שלום לכולן ושלום לכולם וברוכות הבאות וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית של העם מבתוך העם למען העם. ואני מבקש כל אחד ואחת מכם לחשוב טוב טוב אם אתם מכירים או מכירות מישהו או מישהי שמעוניינים להתראיין בללא צנזורה. אין שום בעיה, אין שום הגבלה, כל אחד יכול להתראיין, רק צריך לרצות. אז אם אתם מכירים מישהו כזה, אנא בקשו אותם ליצור איתי קשר ואז אני אוכל לארגן את הרעיון איתם לטובת הצופים והצופות של הערוץ הנפלא הזה. והיום חוזרת אלינו בפעם השלישית או הרביעית גילה אמיר. מה שלומך גילה? טוב, תודה. מה שלומך מיכאל? ברוך השם, איזה יופי, את נמצאת בחיק הטבע, איזה כיף לך. נכון, אני נמצאת על גדת הכנרת, על שפת ים כנרת. איזו התחלה טובה, עד עכשיו זה היה מאוד שקט, וכרגע עוברים מטוסי קרב מעל השמיים, אז אני מקווה שאתם שומעים אותי. אתם שומעים אותי? כן, באמת משהו התפקשש בקול, אבל לא הבנתי למה, כי את המטוסים לא שומעים, רק שומעים אותך פחות חזק, אבל לא נורא. אז תגידי, למי שלא מכיר אותך ולא יודע מה הייחודיות שלך, אז את יכולה להגיד. אז קודם כל, נעים מאוד, אני גילה אמיר. ואתה יודע, לפני שעליתי לשידור כאן, עשיתי לי קצת הכנה. אתמול בלילה ישבתי עם כל השאלות ששלחת לי ועם כל המחשבה הזאת של מה אני רוצה בעצם להביא לכאן. כי אנחנו בתקופה שהיא כל כך לא יציבה והיא כל כך משתנה וכל כך... כאילו ממש שאלתי את עצמי איזה מתנה אני רוצה להביא למרחב הזה. והגעתי למסקנה שאין לי מתנה לתת, אלא את האפשרות הזאת שיהיה אפשר לדבר עם החוכמה שקיימת לכל אחד בתוכו. אז אני גילה אמיר, ואני פה כדי לתת לך אותך, כדי שתוכל לקבל מעצמך את כל המתנות שקיימות בך, מבלי שיהיה לך ספקות כלפי התנועה הזאת של הכוחות והיכולות שיש לך עם עצמך. אז ובעיקר לשם כך אני כאן, להפגיש. כי כששאלתי את חוכמת הגוף למה אני, יש לי תשוקה כזו גדולה לבוא ולתת, ומה יש לי לתת, אז אמרו, אין לך מה לתת, אין לאף אחד יותר מה לתת לאף אחד, כיוון שכל החוכמה וכל הכוח שלנו קיים בתוכנו. אתה יודע, אתה זה א', ת', ה', אבל אם אנחנו נהפוך את האותיות, זה ה', א', ת', ה', ה', ת', א'. ה', ת', א', ה', ת', ואת זה ת', ת', א', מ-א' ועד ת', הכל בתוכך. ובא לי לתת אותך לך, אתכם. יאללה, לכם. תביא, קיבלתי. אז זאת אני, לשם כך התכנסתי היום. אז למי שעדיין לא מבין, שהוא יודע שאת, הרי מה שאת עושה, את מסוגלת לדבר עם התאים. יש לך יכולת מאוד מיוחדת לדבר עם התאים. אז איך את מדברת עם התאים ומה את אומרת להם? אוקיי. Okay. אז המפגש עם התא הוא... החוכמה שלנו היא דרך השכל. אני לומדת עכשיו שיטות טיפול, או אני לומדת איזה מתמטיקה, פיזיקה, או אנגלית, או פסיכולוגיה, או פיזיותרפיה. כל דבר שאני ארצה ללמוד, אני אלמד אותו דרך השכל. אני אצטרך לשנן כל מיני אינפורמציות, כל מיני פרדיגמות, כל מיני טבלאות ויחסים ופרוטוקולים, על מנת להביא למצב, ליצור איזה מוצר שהוא יהיה מובן ושיהיה בו איכות שתשרת את הציבור. חוכמת הגוף לא עובדת דרך הראש, היא לא עובדת דרך השכל. חוכמת הגוף עובדת דרך הרגש. ולמה? כי אם אני עובדת דרך השכל, אז אני מוגבלת לפי האמנת משכל שלי, לפי היכולות הבנה שלי, לפי ההגבלות שיש לשכל, גם תבניות ופרדיגמות, הכל
נמצא בשכל. אבל כשאתה פונה אל הרגש, אז אתה יכול להרגיש גם רגשות. אתה יודע, הרבה פעמים אנשים באים אליי לטיפול, והרבה מאוד אנשים אומרים, זו חוויה שמעולם לא הרגשתי. מעולם לא הרגשתי את מה שחוויתי אצלך. מה? וזה בדיוק מה שקורה כשאני מדברת עם חוכמת הגוף שלך. אני מבינה דברים דרך העולם הרגשי. אמנם אני צריכה לתרגם את הרגש הזה למילים, אבל אני משתמשת בכל האפשרויות שיש לי, אם זה תנועה, ואם זה פנטומימה, ואם זה כל אפשרות שלי, כדי שתוכל האינפורמציה המאוד מדויקת, שמגיעה מתוך החוכמה המאוד גבוהה שקיימת אצלך, בתוך הגוף. הכל אני אעשה כדי שזה בסוף יעבור ויהיה מובן, אבל ראשית אני מדברת עם התאים דרך העולם הרגשי שלי. ודרך העולם הרגשי שלי, אני מעבירה אליך את הידע. אוקיי, עדיין לא כל כך ברור לי איזה שפה מדברים התאים. תאית? רגשית. רגשית. זאת שאלה מהממת. תחושתית ופיזית, אוקיי? עכשיו, מכיוון שאני עובדת עם הגוף, וכאילו יש הרבה אנשים שאומרים לי, גילה, את מתקשרת? לא אכפת לי שתקראו לי מתקשרת. מה רע במתקשרת? אין שום רע. אמרת לא אכפת לי, כאילו שזה מילת גנאי. כי אני לא. כי לטעמי אני לא מתקשרת. אבל כולם מתקשרים. נכון, אז אני כן מתקשרת ברמה הזו שכולנו מתקשרים, כי אני מתקשרת עם חוכמת הגוף עכשיו. מה שמיוחד בתקשור הזה, או איך שתקרא לו, זה ש... או איך שנקרא לו, זה שאני מקבלת... אני מקבלת תנועות שקיימות בגוף, אוקיי? והתשובות שאתה מקבל, אתה שואל אותי שאלות, כל שאלה אתה יכול לשאול אותי, מה שבא לך, איזה ממש, על זוגיות, על עתיד, על עבר, על מחלות. כמובן שיש לי גבולות, כן, שאני לא נכנסת אליהם, אבל אתה יכול לשאול אותי כל שאלה. מה שאני אקבל, התשובה שאני אקבל, היא איזה תנועה פיזית בגוף אתה צריך לעשות, על מנת לאפשר למשהו חדש להיכנס במרחב שלך. זאת אומרת שהמתנה הזאת שאני מעניקה לאנושות, בעזרת השם, זה תנועות פיזיות חדשות כדי לאפשר לתנועה תודעתית חדשה להתחדש במרחב שלך. אוקיי, עדיין לא כל כך מובן, אבל הרבה פעמים מה שפחות מובן יותר צפיות, אז אני לא יודע אם זה רע שזה לא מובן. השפה שהתאים מדברים היא שפה רגשית, תחושתית ופיזית. אני מרגישה פיזית את התאים שלך בגוף. אני מרגישה פיזית את מה שעובר עליך. לפעמים אתה תשאל אותי שאלה, או כמובן כל אחד, אתה פשוט הדוגמן היום, ואז התשובה שאני אקבל, היא יכולה, פתאום אתה תראה אותי ככה. או ככה. או משהו, או ככה. או פיזית הגוף שלי ישתנה לתנועה שקורית אצלך בגוף. ואז פיזית אני אשאל את הגוף שלי, את הגוף שלך, דרך הגוף שלי אני אקבל תשובה, איך לשחרר את התנועה הנוקשה או האחוזה הזאת שאתה נמצא בה, ואז אני בא פיזית, איזה תנועה אתה יכול לעשות על מנת... כן, אז יש פה קצת הפרעות, אז איזה, מה פיזית? לא שומעים אותך עכשיו. אם מישהו מתקשר, תעיף את השיחה פשוט. אוקיי, חזרת. הלו? כן. אז את עושה תנועה פיזית? אז אני מקבלת, אתה שאלת אותי איזה שפה התאים מדברים איתי? הם מדברים איתי של תחושות, של תנועות ושל רגשות. אז אולי תתני דוגמה, מישהו שהיה אצלך לאחרונה, ושאמר יש לי בעיה בפרוסטטה, ואז מה ראית, או בעיה אחרת הייתה לו?
אתה יודע, הייתה לי מישהי שזה היה טיפול מרחוק, והרגשתי אותה, והרגשתי המון צער בתוך הגוף שלה, המון צער, והאמת היא שלא אמרתי לה, סיפרתי לה הכל, על כל על כל החיים, על כאילו אלה שיש בה, וסוף הטיפול היא אמרה, תקשיבי, צד שמאל שלי מאוד כואב, והרגשתי מההתחלה שיש צער, ולא שיתפתי כי, אתה יודע, לא תמיד אני רוצה לתת לאנשים, יותר קל לי להקשיב כשאוהבים אותי, כשרואים את האור שבי, כשרואים אותי. אז אני משתדלת, כשאני מקבלת מסרים, אני משתדלת לבוא דרך האור, ולא דרך החושך. לא מה אין לך, או מה חסר לך, אלא מה יש לך, ומה את יכולה להוסיף עוד, כדי שיתפתח תנועה שתטיב איתך בהמשך. אז אם מישהו נגיד אוכל, מעשן סיגריות, 7 קופסאות ביום, אז את לא אומרת לו תפסיק לעשן, את אומרת לו בוא תעשה משהו, תעשה גם מסאז' בנוסף לעישון? תעשה הליכה, תנשום בין סיגריה לסיגריה, תסתכל על מרחבים פתוחים ותנשום נשימות רחבות ועמוקות, תאהב את עצמך, כי בדרך כלל זה סוג של בריחה מכל מיני סיטואציות שלא בא לי להיות בהן, ואז אני בורח לתוך העישון או לתוך אכילה. וגם אני אגיד לך משהו, הגוף אין לו פרדיגמה. אין לו פרדיגמה. אתה יודע, השבוע אני הייתי אצל מתקשרת, שכאילו ביקשה שאני אעניק לה טיפול בעבור זה שהיא תיתן לי טיפול, והמסרים שקיבלתי ממנה היו מאוד חסימות, ולא, וסגור, ולא יהיה, וכן יהיה, ואחרי זה פניתי אל הגוף שלי, כאילו שאלתי אותה נגיד על זוגיות, והיא אמרה לי, לא, זה לא זמן לזוגיות, עכשיו אין זוגיות שאת יכולה. ואז אמרתי, יש לי את החוכמה שלי, למה שאני לא אשאל? שאלתי את עצמי על הזוגיות שלי. ואז מה שקיבלתי הייתה, שאני מפנה מקום, אני מפנה, הגוף שלי מפנה את מקומו מזוגיות עכשיו. אם באה אל פתחי זוגיות, הגוף שלי מפנה מקום ממנה, כי כרגע הוא לא צריך אותה. אין תשוקה, אין צורך. כרגע סיימת איזה סוג של מערכת יחסים. עכשיו, יש דרך להגיד, לא יהיה לך זוגיות בשנה הקרובה כי את חסומה שם, או, אוקיי? והדרך חוכמת הגוף המהממת, שהיא כל כך עושה, היא דרך תנועות. היא אומרת, הגוף מפנה מקום, אתה שם לב גם איך אני מתנועת. הגוף מפנה מקום, מפנה מקום, אני מפנה את מקומי מזוגיות. אם כן. יש כזה עכשיו הבורא עולם מנסה לסדר זוגיות לשולה, לנומי, לצילה ולדינה, גילה יצא מהתור, היא כבר לא נמצאת בו, היא הוציאה את עצמה מהתור. יפה. טוב, טוב שאמרת, כי איך היא תדעי, אולי אחד הצופים היה רוצה לפנות אלייך, כי הוא התאהב בך דרך המסך, אז שלא יפנה, עכשיו לא הזמן, שיחכה שנה. אז רגע, איך גילית את הסיפור הזה עם התאים, ודיבור עם התאים? אז קמת יום אחד בבוקר ופשוט הצלחת, או שחלמת על זה, או שהיה לך איזה טקס חניכה בעניין, או מה? אני באה מעולם המגע. בשנות ה-40 לחיי, היום אני בת 55, בשנות ה-40 לחיי התגרשתי ועזבתי את כל עולמי ועברתי לגור בעיר. הייתי אז אשת חינוך והיה לי גן ילדים והיה מצב שלא רציתי להיות יותר גננת או לא רציתי לעבוד בחינוך. מתי שאתה לא יכול יותר, אז אסור לך להמשיך. שלא יקרו האסונות שקורים עכשיו. שתי וערב עם גני ילדים וגננות עייפות, שאין להם כבר כוח, ואז הן פונות לילדים באלימות. אז לפני שזה חס ושלום יקרה, פיניתי את השטח. הייתי אימא לשני ילדים, מפרנסת יחידה, בעיר זרה, אחרי שנים של חיי כפר מאוד מצומצמים וצנועים. פתאום
יש לי מלא הוצאות, ופניתי לעבודת, עבודת העיסוי פנתה אליי, עבודת המגע פנתה אליי. בא אליי מורה, ביקש שאני אלמד אצלו, הלכתי, למדתי אצלו. ממש הכל כמו סיעתא דשמיא, כמו שאומרים. ואז יצאתי לטפל, וכשטיפלתי, הייתי מאוד הישרדותית, והייתי חייבת כביכול לטפל המון, כדי להרוויח המון, כדי שלא יחסר שום דבר בבית. והחוויה הזאת של לטפל 6, 7, 8 ולפעמים גם 9 טיפולים ביום כדי לשמור על החיות שלי, כדי לשמור על הרעננות שלי, כדי לשמור על הטוב שקיים בי ולא לעבוד כמו איזה מכונה, התחלתי לפתח כל מיני תקשורות עם הגוף. ופתאום שמעתי את הגוף, הרגשתי את הגוף שנמצא מולי, הרגשתי אותו, ושיתפתי את המטופל שנמצא לידי, האם שהייתה לי איזה פעם אחת מטופלת, והרגשתי אותה בוכה. ואני שואלת אותה, אני שואלת אותה ככה, למה את בוכה? אז היא אומרת לי, אני מאוד מאוד רגישה, ובגלל זה פניתי אל עולם הרפואה, בגלל שאני כל כך רגישה, אז החלטתי ללמוד רפואה ולעשות משהו עם הרגישות הזאת, לטפל ב... פשוט כואב לי, העולם כואב לי. והייתה אצלי עוד איזה סוג של מטופלת יפהפייה, מרשימה מאוד, כולה וואו, אתה מסתכל עליה ואתה אומר וואו, וכשאני נוגעת בה, אני מרגישה שהיא דוחה את עצמה, ואני שואלת אותה, למה את דוחה את עצמך? והיא אומרת לי, כל הגוף שלי מנותח, מאלף ועד תף אני מנותחת, הרי ירחיים, שאבתי את השומן, קיצרתי את הקיבה, עשיתי אף, עשיתי ציצים, עשיתי הרמת אפפיים, הרמת אוזניים. כן, כן, הרמת... וכל הדבר הזה בעצם מראה על זה שהיא מנותקת מעצמה, כי היא לא מקבלת את עצמה כמו שהיא. בדיוק. בדיוק, ואז כשנגעתי בה עוד, הרגשתי שהיא גם מכירה. כן. ואז שאלתי אותה, למה אני חווה שאפילו את הקפה של הבוקר היא מנקה מעצמה. אז... לא בריאות. תודה. רק בלא צנזורה אפשר לשבת על גדות הכנרת עם מטוסים שעפים מעלייך, וזה בסדר, ואף אחד לא מבקר אותך על זה, ואני שמח מאוד שזה ככה. אז אוקיי, אז היא דחתה את עצמה, ואז היא באה אלייך, התחלת לדבר עם התאים שלה, ומה גילית? אומר, זה שהגוף אומר את זה, זה שהגוף מדבר, הייתה לי איזה מישהי ש... כן, מישהי שמה? אם מישהו מתקשר, פשוט תעיפי את השיחה וזה ממשיך, והכל בסדר. Hello? כן, כן, שומעים אותך. שומעים אותך נהדר. אז הייתה מישהו שמה? הייתה מישהי שהגיעה אליי מלאה, כאילו, כן, ולא פניתי אל הרעיון שהיא מלאה, אבל מה שגיליתי זה שהיא כל הזמן... לומדת, אבל לא משתמשת בלימודים שלה. היא למדה כל שיטות הטיפול, תטא הילינג ו-NLP ו-Access Bars ונשימה מעגלית, ועוד עדיין היא לומדת וזה, אבל היא לא נוטט את המתנות שלה, היא רק מקבלת, מקבלת, מקבלת. והגוף אמר, לכן, היא מלאה. התנועות התודעתיות שלנו, או שמישהי שהיא מאוד מאוד מצומצמת, או רק מחוברת לבורא, גם הגוף שלה יכול להגיב לתנועה הזאת. אז זה לא רק אוכל פיזי, הוא זה שמשמין אותך או מרזה אותך. הכל זה תודעה. והיום היא בתהליך מאוד ארוך ומשמעותי, כי לתת את המתנות בשבילה זה שיעור מאוד מאוד גדול, ואתה רואה אותה איך כל פעם כשהיא נותנת יותר מתנות מעצמה, אתה רואה אותה איך היא מזדקפת יותר ומצרה את מידותיה יותר. אני לא אומר לך שהיא עכשיו רזתה והיא נהייתה, אבל הרבה יותר אסופה, הרבה יותר מתוחמת, הרבה יותר מבינה את ה... איכות הזאת היא של לתת עבורה, כי לתת עבורה זה מאוד משמעותי, לתת את המתנה שלך,
להאמין ביכולת שלך. ואת זה קיבלתי מהגוף הפיזי, נטו. כן. תגידי, את גם מרפא? את גם יכולה לשדר לתאים משהו שירפא את הבן אדם? אני יכולה, ברור, כל אחד מרפא, כל אחד הוא צינור של רפואה, של רפואה גדולה. אבל שוב, כמו שאמרתי בתחילת דרכי, בתחילת השיחה בינינו, המתנה היחידה שלי זה לתת לך את עצמך ולאפשר לך לרפא את עצמך. וכשאני מדברת עם התאים שלי, כשאני מספרת להם את הסיפור, סיפור אחר, אז הם יודעים להקשיב. כי אתה יודע, המתנה הכי גדולה שלנו זה שאנחנו עשויים ממים. 70%, אם לא 80%, יגידו, מהגוף שלנו הוא מים. בכדור הארץ הוא כולו מים. ומים הם אלמנט פסיכי, יש לומר. מים הם גם מחלחלים וגם מתעדים, הם זורמים, אין מכשול בפני מים. הם או יקפו, או יעלו, או... ומים יש להם יכולת בלתי נדלת של איסוף מידע. הם יכולים פשוט לקלוט מידע כלפי עצמם, בתוכם, והיכולת הנוספת שלהם זה שהם יכולים להעביר גם כן את המידע. עכשיו אני יושבת על שפת ים הכנרת, אני יכולה לדבר עם הכנרת, אני יכולה לשמוע את מה שיש לה, להרגיש את מה שיש לה לומר לנו. ואותו דבר אני יכולה להרגיש את מה שיש לה, התאים, הנוזלים, הנוזל שיש לי בגוף, אני יכולה לשמוע את מה שיש לה, לגוף שלי לומר. ונתקטעה לי חוט המחשבה על מה אני מדברת, דיברנו על המים, ושדרך המים אפשר לדבר עם, עם התאים, ושהגוף הוא 70% מים או יותר. וזה מתאר השאלה הבאה, של איך, על מבנה אתה. מה, איך אתה בנוי, ואיך את, איך זה עוזר לך לדבר איתו. אז אנחנו יודעים שבתא יש מים, אם אני לא טועה, ומה עוד? והמים, האיכויות של המים, הם גם אלה שאתה יכול לקלוט מהם, קודם כל, הם זוכרים את הדינוזאורים. הם זוכרים את ה... את ה את ה את המטאורים, תקופת המטאורים שבאו סלעים ענקיים שבתוכם היה מים, והם התנגשו בגוש הסלע וניפצו, ואז כל כדור הארץ הפך להיות למים, ולאט לאט יצאו היבשות. אז הם זוכרים את התקופה הזאת, הם זוכרים את הדינוזאורים, הם זוכרים את כל אבות אבותינו. וכשאני נוגעת לך בגוף, אני נוגעת לך בכל אבות אבותיך. הרחם של האישה זוכרת את ה... וגם אצל הגבר יש רחם, אבל הן זוכרות את ה... הרחם שלי זוכרת את אמא שלי, וזוכרת את סבתא שלי, וזוכרת את סבתא רבא שלי, כיוון שבאמא שלי... היה את הזה, את הביצית של סבתא שלה, שהייתה את הביצית של סבתא רבא שלה. ואני יכולה להתחבר, ואני יכולה גם להרגיש דרך זה שאני מתחברת אליך, כמה אתה מחובר לאימהות שלך ולאבות שלך, למדורת השבט שלך אצל הגברים, ולבאר החוכמה אצל הנשים. הנשים בתקופות הקדומות היו מתכנסות סביב הכנרת, איפה שאני נמצאת עכשיו, וסביב הבארות שהיו, וסביב האגמים, ושם היינו כובסות בנהר ולומדות. שומעים, שומעים אותך. תמשיכי לדבר. לומדות. מה זה, מלחמה? סוף, סוף מלחמה. מאז שאני ילד אמרו שעוד מעט תהיה מלחמה, ותפחד מהמלחמה עם איראן שעוד מעט קורית, והנה, סוף סוף זה קורה, סקופ באמצע השידור של ללא צנזורה. אז אמרנו שיש מטוסים ויש מים. את שומעת עכשיו? כן. אז אפשר להמשיך. אוקיי, אז החוכמה היא בעצם נמצאת במים, ומים משולים לתורה, ומים משולים לחוכמה, ומים, אני שמה את האוזניות כדי שלא יהיה, כשנשמע אתכם תמיד. מעולה. הלו? כן, שומעת? איזה יופי של סאונד. אתה שומע אותי טוב? כן, מצוין, מעולה. אוקיי. אז... אז המים הם משולים לתורה, למה? מה? תורה זה מים? תורה זה לא אש? תורה זה לא אדמה?
מה? תורה זה לא אדמה, זה דווקא מים? לא, מים. מים משולים לתורה, מים משולים לחוכמה, מים משולים לידע בלתי נדלה. המדע חקר את כל חקר את האדמה, חקר את הכוכבים, חקר את האטמוספירות, ולא הצליח לחקור עדיין לעומקו את המים, לעומקם את המים. הוא לא הצליח להגיע למקום הכי עמוק באוקיינוס. הוא לא הצליח לחקור את כל בעלי החיים שנמצאים במים. והוא כן הצליח לחקור את הקוסמוס, הוא כן הצליח לחקור את העולם של מעלה. מים הם אלמנט מאסטרי. ואנחנו מכילים 70%, אם לא 80%, המוח שלנו אפילו 90% מים. חלקים בגוף שלנו הם הרבה יותר מים מאשר כל דבר אחר. והיכולת של המים לזכור ולהחזיק מידע ולהוליך מידע, זה המתנה הכי גדולה שיש לנו, שבה אנחנו יכולים להתחבר למתנות שלנו ולחוכמה הכבירה והעתיקה שלנו, ופשוט להעניק אותה ולהאמין בה. וכל מה שנדרש מאיתנו זה איזה סוג של מודעות ונשימה והקשבה, שהיא הקשבה לא דרך הראש, אלא הקשבה דרך הרגש, התחושות והתנועות הפיזיות שקיימות לנו בגוף. אז תגידי, את יכולה, הרי אמרת הרגע שאת יכולה להרגיש את המים של הכנרת. אז אם ניקח את כל מדינת ישראל כגוף אדם, אז את יכולה להתחבר רגע לים התיכון ולכנרת ולנחלים ולנהרות ולים המלח ולים האדום, ולקבל איזשהו מסר גלובלי, לא גלובלי, אבל מדיני, ארצי, לטובת תושבי ארץ כנען, פלסטין וכדומה? מכיוון שאני בכנרת, אז בוא ננסה להקשיב לכנרת. יאללה. אז רגע אחד. הכנרת אומרת לנו? מה היא אומרת לנו? הכנרת אומרת... הכנרת אומרת לנו... כן. לא שומעים. לא שומעים. לא שומעים אותך. חבל, כי זה נשמע תקשור כנרת מדהים, שלא שומעים אותו, אבל תכף... תכף זה יקרה, תכף תצאי מהטרנס ותחזרי אלינו ותביני שלא שומעים אותך, וזאת סיבה טובה להבין שלא שומעים אותך, ורק עכשיו התחלנו לשמוע אותך עוד פעם. מהרגע שהתחלת לדבר לא שמעו אותך, אז תגידי עוד פעם מה אמרה לך הכנרת. אוקיי, הכנרת אומרת שיש, אנחנו רגילים להסתכל על המציאות שלנו משתי עיניים רואות, ויש עוד עיניים שאנחנו יכולות להשתמש בהם, יכולים להשתמש בהם, וזה גם העין השלישית, שכאילו יש, וזה, העין השלישית היא העין של כל הגלגולים שלנו. אנחנו הולכים עם, זה מדבר כאילו על האינטואיציה. וכשאני מתחברת אל העין השלישית, אני מתחברת אל חוכמה עתיקה שקיימת בי. וכשאני, זה כמו להגיד לשתי העיניים שלי, לבקש מהם להסתכל על העין השלישית שלי ולבקש ממנה להיפתח. שנייה אחת. היא כמו אומרת שיש איזה סוג של תנועה, שהיא תנועה כלפי מעלה, שמאפשרת לאינפורמציה חדשה להגיע אל המרחב ארץ. עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה שהדבר הכי יציב בה, הכי יציב פה, הדבר הכי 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 סוליד, הכי הכי שאפשר להישען עליו, זה זה שהכל משתנה. שאין שום דבר שאנחנו יכולים להגיד עליו, זה נכון. יש כאלה שיגידו שכדור הארץ עגול ויש בו 706 או 7 אטמוספרות שונות, ויש כאלה שיגידו לך שכדור הארץ הוא שטוח. ואלה יוכיחו לך ככה, ואלה יוכיחו לך ככה. יש כאלה שיגידו שאין חוצנים בכלל, ויש כאלה שיגידו, שידברו עם חוצנים.
יש כאלה שיגידו לך שאין גלגולים, ויש כאלה שיוכיחו לך שכל הגלגולים שאתה נמצא בהם, ולהם יוכיחו את זה, והם יוכיחו את זה. יש המון בלבול, המון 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 בלבול. בגלל זה כשפניתי אל חוכמת הגוף ואמרתי לה, אני רוצה לתת את המתנה שלי, תגידי לי איזה מתנה יש לי לתת, היא אמרה לי, אין לך שום מתנה לתת לאף אחד, מלבד את היכולת שלך לתת להם להתחבר אל החוכמה שקיימת בתוכם. כי החוכמה שקיימת בתוכך היא הכלי היחידי שיש לך לטובת המעברים שאנחנו עוברים עכשיו. העין השלישית היא דרך מאוד טובה לקבל ידע ומידע שקיים בתוכך, ושיכול כאילו, זה כאילו דומה מושך דומה. כשאני מפתחת את האור שקיים בתוכי, האור מסביבי מגיע אליי. והדרך שלו להגיע אליי, האור זה גילויים, כן? גילוי זה ידע, זה מידעים שמטיבים להתפתחות שלי. והדרך שלי להתפתח אל המידעים האלה הגדולים, זה לפתוח את העין השלישית שלי, שמחוברת להרבה יותר מכל מי שאני מבינה שאני היא. אז הכנרת מבקשת מאיתנו לפתוח, זה כמו תפתחו את הראש, תפתחו את הראש. אל תאמינו לאף אחד חוץ מלתנועה שקורית בתוככם פנימה. וכדי לדעת לאן ללכת, כל שנשאר לנו עכשיו זה את עצמנו לעצמנו. יש לנו את כל הכלים לקבל הוראות, מפת דרכים. חוכמת הגוף, מה שהיא עושה, היא מסירה את כל אבני הנגף מהדרך שלך. חוכמת הגוף היא פשוט, אם נגיד אבא שלי היה הישרדותי ואימא שלי הייתה מאוד נוקשה, ואני עכשיו סוחבת בתאים שבגוף שלי את האבא הישרדותי, שזה כזה רחם מקובצת, ואימא נוקשה, שזה כתפיים סגורות, ואני הולכת ככה עם התנועה הזאת, למרות שהלב שלי, התודעה שלי רוצה אור, רוצה אהבה, רוצה אחדות, למדתי קבלה, למדתי פילוסופיה, למדתי תטא ושמטא וסליחה, בלי זלזול, כן? ואקסס ווואטאבר, למדתי מה שלמדתי, ועדיין אני נושאת על גבי את עול הוריי והוריהם. חוכמת הגוף מסמנת לי את הכתפיים האלה, היא מסמנת לי את הרחם ההישרדותית הזו, והיא מסמנת לי איזה תנועה חדשה, זה אבן נגף, אבא שלי ואימא שלי ומה שהם הטביעו בי, הדפוסים והתבניות שהם הטביעו בי, זה אבן נגף בשביל היפה שאני הולכת בו. הדרך שלי לפנות את השביל הזה היא דרך חוכמת הגוף, שבו אני רואה איפה עוד אני אחוזה, ומה עוד נדרש לי לעשות פיזית, לא מחשבתית, לא בשכל, פיזית. איזה תנועה אני הולכת לעשות עם הכתפיים שלי כדי לאפשר לאימא שלי או לאבא שלי לצאת, או מי, או whatever, או מורה, או איזה, אתה יודע, גם אני יכולה, שאלתי הדרכה גבוהה של מטופלת שלי על משהו, ואז קיבלתי שההדרכה הגבוהה שלה זה אבא שלה, שמאוד אוהב אותה, אבל הוא מאוד מאוד ביקורתי אליה, וזו הדרכה גבוהה שכבר לא יכולה להיות במרחב שלה. ואז איך לשחרר את האבא מהמרחב שלה, זה גם חוכמת הגוף יודעת להגיד איך לעשות את זה, וזה גם דרך תנועות פיזיות. לא אבא לעטוף אותו בבלון, עם חוט זהב, לקשור אותו למעלה וזה, לא הפונופונו, לא, שזה גם, זה גם בנוסף, אלא תנועה פיזית. ואז כאילו אתה יכול דרך חוכמת הגוף גם לדבר עם אבא, ולגלות שאבא בעצם מאוד מאוד רוצה לעזור, אבל היכולות שלו מוגבלות. ואז אתה מבין את זה, שזה בעצם, אתה מבין, אתה מרגיש דרך התאים שלך, את הקומפלקס שאתה נמצא איתו, ואתה מבין דרך הלב שלך, איך לשחרר אותו מהמרחב שלך, כך שתבוא הדרכה אחרת שיותר מטיבה איתך, ויותר מאפשרת לך לעבור, לעשות את קפיצת הדרך. ואלה אבני הנגף שיש לנו בשביל. ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו, אהוביי ויקיריי.
אני רוצה להגיד ולספר לכם על הכוח של הגולם. הגולם הוא כל הזמן בתהליך, עד שהוא הופך להיות פרפר. אבל המהות של החיים שלו זה הגולם. המהות של החיים שלנו זה הגולם. השאיפה שלנו היא להיות פרפר, אבל הפרפר הוא כבר בסוף של החיים שלי. הפרפר הוא בסופו של דבר יום אחד, ואז אין יותר פרפר. הכוח שלנו הוא בגולם, והגולם הוא תהליכי, והדרך היא העיקר, והיא המשמעותית. ולהבין מה מפריע לי בדרך, זה לא אומר שאני אגיע אל היעד, זה אומר שהדרך תהיה הרבה יותר קלה ונעימה וכיפית, והיא הופכת להיות תכלית. אתה יודע, אני חיה את החיים שלי באופן כזה שאני לא יוצאת לחופשה מהחיים שלי, כי החיים שלי הם חופשה. אני לא מוציאה את עצמי, כי הדרך הופכת להיות התכלית, והתכלית הופכת להיות הדרך, ואיך להפוך את הדרך לטובה ולכיפית ולמענגת ולשמחה ולנעימה, זה דרך, גם דרך חוכמת אמת מהגוף, שמאפשרת בצורה קלה, נעימה, אוהבת, שמחה, יקרה, חכמה לאין שיעור, ומטיבה, היא לעולם לא תשפוט אותך, היא לעולם לא תגיד לך נו נו נו, היא לעולם לא תסמן לך חסום, סגור, היא לעולם לא תגיד לך, לעולם לא יהיה לך, או אתה לא עכשיו מבשל לזוגיות. פשוט תספר על תנועה בגוף שמתחוללת בך עכשיו. ואם אתה רוצה לשנות, אם נגיד אני רוצה זוגיות בחיים שלי, אז אני אשאל את הגוף שלי, מה יאפשר לי לזוגיות בתוך המרחב של החיים שלי? איזה תנועה תטיב איתי? ותדע לך שאנשים נכנסים להיריון דרך הטיפול שלי, לזוגיות, מרזים, נגמלים מתרופות פסיכיאטריות, עושים מהלכים שלעולם הם לא עשו, והדבר היקר והנשגב ביותר בעיניי זה שהם חווים חוויות ראשוניות. חוויות, אתה יודע, לאחרונה אני שומעת את זה כל כך הרבה, פעם ראשונה שאני מרגיש ככה, פעם ראשונה שאני מבין ככה, שאני חווה ככה, שאני חווה ככה. מעולם לא חוויתי את מה שאני חווה איתך. מישהו אמר לי, תקשיבי, זאת השיחה הכי מעניינת שהייתה לי מזה הרבה זמן. אמרתי לו, זה איתך, אתה מדבר עם עצמך. כן, נהדר. אז תגידי, השיטה הזאת זה משהו שאפשר ללמוד, או שצריך להיוולד עם זה, ויש רק בן אדם אחד בכל העולם שמסוגל לעשות את זה, וזה את? ברוך השם, תודה לאל, פונים אליי תלמידים, כן, בסופו של דבר הם הופכים תלמידים. פונים אליי מטפלים ומטופלים שלי, וקולגות וחברים, והם מבקשים ממני שאני אלמד אותם, ואז במידת הצורך אני פותחת שיעורים. לאחרונה יש ביקוש לשיעור בזום, ואני פותחת גם כן קבוצת לימוד שתלמד בזום. עשיתי כבר שתי קבוצות קטנות, פרונטליות, ואתה יודע, אני אגיד לך סוד, אני הולכת לקבל מהם טיפול, מהתלמידים שלי, כי לפעמים אני רוצה לדעת מה הרחם שלי אומרת, לפעמים אני רוצה לדעת מה הלב שלי אומר, לפעמים אני רוצה לקבל אינפורמציה שאני יודעת שהיא אמת, ואני יודעת שהיא חוכמה אילאה, היא חוכמה אילאה, ואני יודעת שהיא תסדר לי את המציאות שאני נמצאת בה. כי אני רוצה להגיד לכולנו, כולנו, כולנו, אפילו אתה מיכאל, תודה על האמת, מאותגרים בתקופה הזו. הרבה אי-וודאות, הרבה כל העניין הזה של יוקר המחיה, וכל העניין הזה של ריסוסים של השמיים, וכל העניין הזה של כריתות של עצים וכיבוש, הכדור משתנה.
אני לא אומרת בוא נלך נגד השינוי, אני לא מאלה שיוצאת להפגנות ואני לא מאלה שמפרגנת ליוצאים להפגנות. אני רק אומרת שיש לנו תשובות בתוכנו שמסבירות לנו בדיוק איפה אנחנו נמצאים ומה נדרש מאיתנו לעשות כדי לעבור את התקופה הזאת בטוב. והתקופה הזאת יכולה לעבור עלינו בטוב, יכולה. אלה שנים מאתגרות, הבנתי, יש כאלה שאומרים שנה, יש כאלה שאומרים 5 שנים. בוא נגיד שעד משנה עד 5 שנים אנחנו הולכים להיות מאותגרים, כי אנחנו עוברים שינוי. ושינוי זה תמיד מאתגר. כי אנחנו רגילים על המצב הקיים, אפילו אם הוא לא טוב. כמו שבני ישראל במצרים, בדיוק בפרשה הזו, שהתלוננו על משה, איך לקחת אותנו מארץ מצרים, ארץ זבת חלב היא. וזאת הייתה עבדות, עבדות. וגם אנחנו עכשיו נמצאים באותה עבדות שהייתה אז, אולי קצת פחות אינטנסיבית. ואנחנו נלחמים לשמור עליה, אבל זאת עבדות, ואין לנו מה לשמור עליה. והגוף יודע איך לצאת מהעבדות הזאת בצורה זורמת, כמו המים. יפה. אז את אומרת שאת מלמדת אנשים, אז אם עכשיו היינו נגיד עושים כאילו אנחנו בשיעור שלך, אז תני לנו 2 דקות, 5 דקות מהשיעור. שלום תלמידים יקרים, תודה שבאתם לשיעור, היום אני מלמדת אתכם איך לדבר עם התאים. אז אני מבקשת את כולכם לעצום עיניים, לשים יד על הלב, יד אחת על צ'קרת הבסיס. רגע, אל תיקח לי את כל השיעור. לא, אני ממציא. לא, אז תקשיב. תמיד השיעור הראשון שלי הוא מתחיל בחוויה. בכלל חוכמת הגוף זה חוכמה של חוויה. אני לא מלמדת דרך השכל שום דבר. למה? כי אתה יודע מה המגבלות של ההפרעות קשב שלי הביאו אותי לחוכמה הזאת. אני לומדת כל שנה, כל הזמן. כל הזמן אני לומדת. מה נשמע נכנס לפה? אני לא יודעת. הרבה פעמים אני יכולה לקרוא מאמרים, אני מרותקת, אני מקשיבה, אני כולי שמה. 5 דקות אחרי שקראתי, תן לי לתרגם לך, לספר לך על מה שקראתי, 80% שכחתי. מין יכולת כזאת, מין איזה סוג של דימנציה מוגדרת. נראה לי זה די נורמלי מה שתיארת הרגע, אבל אוקיי. לא, יש כאלה שממש יודעים לסכם את זה. אבל זה נדיר. מי שיכול לקרוא מאמר ולהגיד לך מיד 100% מה שהוא קרא. לא 100%, אבל 80%, 70%, 60%. נראה לי זה מיעוט. נראה לי זה המיעוט, אבל סבבה, אוקיי. סבבה. anyway, אז חוכמת הגוף, אתה נכנס לעולם חווייתי. קודם כל, כשאנחנו באים לשיעור הראשון של חוכמת הגוף, אנחנו קודם כל מרגישים. אנחנו מרגישים את האיבר איבר בתוך הגוף שלנו, וכמו אנחנו שואלים אותו מה שלומך. אז בוא נעצום עיניים לרגע, אנחנו ניקח כמה דקות קטנות, ונעצום עיניים וניקח אוויר, ונתבונן אל כפות הרגליים שלנו, אני רוצה להוסיף שהכלי החללית הזאת שנקראת גוף האדם היא חללית שאמורה להיות מכוותת עם כוחות הטבע. שכפות הרגליים שלנו כשאנחנו נושמים אליהם הם כפות הרגליים שמבקשות להיות מחוברות לאמא האדמה. אז כשאני שואלת את הרגליים שלי מה נשמע, אני שואלת אותם מה שלום החיבור שלך עם אמא האדמה. ואז אני מנסה להקשיב לתחושות שעולות לי. אם עולה בי תחושה של לא נעים לי לנשום, או אם עולה לי תחושה של הסחת דעת, אם עולה לי תחושה של כאילו בא לי לצאת מהמרחב הזה עכשיו, או אם עולה בי תחושה של אני איזה סוג של רווחה, או זה סוג של סימן שאלה, או סוג של נשימה כלפי מעלה, או מה שעולה, אני מתרגמת לי את זה. עכשיו אני אשאל אותך, איזה תחושה עולה בך כשאתה נושם אל כפות הרגליים שלך? וכל תשובה היא תשובה נכונה. מיכאל, אני שואל כן, אותך. כן, ממהר, מיהור, למהר. אוקיי, אוקיי. אז עכשיו אתה
פונה אל הרגליים הממהרות שלך ונושם אליהם. כאילו כמו שואל אותם, קודם כל אתה בודק אם הם דורכות, על מה הם דורכות, דורכות על האדמה, עם נעליים, בלי נעליים, אתה כזה מגבש את... את כפות הרגליים שלך. כפות הרגליים, עד כפות רגליים שמעו אותך, עד הכפות רגליים, אתה מדבר עם הכפות רגליים, מתחבר לכפות רגליים, כפות רגליים. ואז אתה שואל אותם מה, ואז הן אומרות לך אנחנו ממהרות. כן. וזאת רגל שמדברת, רגל ממהרת או רגל שמדברת. אתה יכול לשאול לאן את ממהרת, ואיזה תחושה עולה לך כשאתה שואל אותם לאן את ממהרת. אני בורחת, אני בורחת ממשהו. אוקיי, ואז אתה יכול לשאול אותן, ממה את בורחת? ממה אתן בורחות רגליים? וכשאתה נושם, אתה נושם אל הלמעלה שלך. ממה את בורחת? בורחות מהפחד. בורחות מהפחד. ממה אתן מפחדות רגליים? מבושה, שתתגלה הבושה. אני נושמת על הרגליים הבורחות מהבושה, מהפחד, מהפחד מהבושה, שתתגלה הבושה. ואני בזמן הזה אני שוב בודקת מה אני מרגישה, אני כל הזמן מה אני מרגישה, ואני שואלת ממה אתן מתביישות רגליים. אני שומר את הזכויות איתי לתשובה. אוקיי, אוקיי. עכשיו, התשובה הזאת היא, האם היא הבהירה לך איזה תנועה חדשה לחיים? האם היא נתנה לך איזה נקודת מבט אחרת? היא הזכירה לי משהו, היא הזכירה לי משהו שאני יודע בכל מיני וריאציות. לרוב זה תזכורות. לרוב זה כאילו לעלות מהאוב, כל מיני כאלה שלא רצינו, העדפנו כאילו לא לעלות אותם על הדעת. אבל כן. באופן כללי זה... אז זו דוגמה קטנה, עכשיו אנחנו יכולות לעשות, יכול, לעשות, כן, שאתה תדבר עם כפות הרגליים שלי, שזה כבר אחרת. האם זה מוסרי? אוקיי? לא, אם אני מבקשת ממך שתדבר עם, נגיד יש לי, לי, אתה יודע, עכשיו, יש הרבה פעמים, אני נוודית בשנה האחרונה, ובית זה נוכחות, ונוכחות זה הסכמה לכל החלקים של מי שאני להיות, וכל זה נמצא בלב, ואני רוצה לשאול את הלב שלי מה שלמה, ויש בי משהו שקצת מפחד לעשות את זה, כי כאילו אולי אני אפגוש משהו שאולי אני לא בשלה לפגוש אותו, זה קצת מאתגר אותי. אז הייתי רוצה שמישהו אחר יפגוש את הלב שלי. אין לי בעיה לשאול את הרגליים שלך, את הלב שלך, את הידיים שלך, את הראש שלך, מה שבא לך. שים לב, שכבר יש לך, התפתח אצלך איזה דיאלוג עם משהו שלא חשבת שאתה יכול לנהל איתו דיאלוג. פתחה בך איזה סוג של תנועה, שהיא תנועה... תנועה מעניינת. אני יכול לדבר עם חוכמה. עכשיו, האיבר הוא ישות. רגל היא לא לב, היא לא ראש, היא לא אוזן. יש לה תפקיד אחר, יש לה אופי אחר, יש לה מנטליות אחרת. אוזן היא גבוהה, היא צולה, היא קשורה לראש, היא קשורה למוח, היא מת... רגליים הן יותר אדמתיות, הן מחוברות לאדמה, הן יותר פיזיות, הן יותר נאות. אופי אחר לגמרי. סגנון חיים אחר לגמרי, ישות אחרת לגמרי. אי אפשר
להתייחס אל הרגליים כאל גוף. לא, כהם ישות, אור מהממת עם חוכמה מדהימה שזוכרת את כפות רגליים של אבות אבותיי שהלכו בהם ויודעת את הדרך, יודעת את הדרך. הרגל שלי יודעת את הדרך. מי מתעתע בנו? המוח, השכל. הוא המתעתע אותנו. וכדי לנטרל את השכל החמוד מהתנועה האותנטית שלי, אני צריכה לפנות איבר איבר בגוף שלי ולתת לו את הסי שלו, את האמירה שלו, את הכבוד שלו. היה איזה פעם אחת שטיילתי עם החבר של הבת שלי והוא נפצע ברגל והוא לא רצה ללכת לרופא והרגל התנפחה והייתה כחולה וביקשתי ממנו תלך תלך והוא אמר לי לא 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 זה יעבור. אז אמרתי טוב אני אשאל את עכשיו הם שניהם פעלתנים, טיילנים, מטפסי ערים, עושים אקסטרימים, הם כל היום תן להם רק לנוע ולנוע ולנוע. ואז אמרתי, אני אשאל את הרגל, הסגולה, אני שואלת אותה, מה שלומך? כן, רגל, מה שלומך? כמו שאני שואלת אותך, מה שלומך, אוקיי? רק שאתה עונה לי מהמיינד, והרגל, היא עונה לי מהרגל, והיא אמרה לי, אני מאושרת. ואמרתי לה, מה מי, את סגולה, מה מאושרת בך? והיא אמרה לי, סוף סוף אני נחה. ואז אמרתי, וואלה, הרגל, טוב לך לנוח, הרגל מאושרת, איזה כיף כן. שאתה נח. הנחתי לו, ויומיים אחר כך ירדה הנפיחות, הרגל חזרה למצבה והם חזרו לטייל בעולם. מהמם, תגידי, אפשר לדבר עם עברי מין? בטח, למה לא, ועוד איך. תדע לך ש... אני כבר 15-16 שנה עוסקת בזה, ואני מדברת עם האיברים בגוף, ולאחרונה עכשיו קצת מלא, כל העניין הזה של המיניות, דברי עם היוני שלך, שזה הפוט, דברי עם היוני שלך, תשאלי אותה אם היא רוצה לקיים יחסי מין, אם היא לא רוצה לקיים יחסי מין, אם היא נענית לחיזוריו של הבחור. הרבה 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 משתמשים עם לדבר עם היוני במיניות אצל הטנטרה ובמיניות המקודשת, דברי עם האיבר מין שלך, אם הוא רוצה להתמסר למערכת יחסים שבא אל פתחו. ואני אומרת, אל תדברי רק עם היוני, תדברי עם כל שאר האיברים. בוודאי שאני יכולה לדבר עם... אני הייתה אצלי מטופלת, ששאלתי על המיניות שלה, ואמרתי לה, תקשיבי, מבחינתך, לאונן זה כל הזמן, כל הזמן להיות במצב של ערגה. והיא אמרה לי, וואי, אני לא מבין, כי ככה היוני שלה דיברה. היא ביקשה, עניתי, אם היא לא מבקשת, אם אין לי כניסה למרחב הזה, אני עכשיו מדברת איתך, אני לא שואלת את הגוף שלך, אני מדברת איתך. אם תבקש ממני, אז אני אעשה זאת. אבל ככה את הדלת נעולה, אני לא, אני גם אם אני ארצה, נגיד, פנתה אליי מישהי, אז שאלתי אותה, את רוצה שאני אשאל את גופך? כי אני יכולה לשאול את גופך. אז אם כן, אז אני פונה ואני עונה. ואם לא, אז מבחינתי, אין כניסה ואני לא רשאית. מה רצית לשאול על איברי המין? אני אומר, זה מדהים, כי גברים, אצלנו איבר המין זה המוח השני, ואנחנו כל היום מנהלים שיחות כנראה איתו, בכך שאנחנו צעירים יותר, וכמו שהרגע אמרת, אם אני אשליך את זה על גברים, איזה גבר יבוא וישאל את האיבר שלו, היית רוצה לקיים יחסי מין איתה? אתה מרגיש שבא לך? ברור. שוב, שאלה רטורית. לא, אתה יודע מה בא לי לשאול את האיבר מין את השאלה הזו, אם זה באמת שאלה רטורית? אני חושב, אתה יודע מה, יש משהו מאוד נעלב באיבר מין, שכאילו מתייחסים אליו ככה, כי כאילו כל אישה אני רוצה, אני חומד. סתם הכללתי לפי השמועות על גברים. הלוואי וזה היה ככה בגילי. התרפקתי על ימי העבר, נזכרתי בילדות.
מה שאני מקבלת מהאיבר המין הזכרי, זה שהוא היה רוצה שיעריכו אותו, יעריכו אותו נח, מונח, ולא רק זקור. כי יש בגבריות, יש את האלמנט הזה שרק אם אני זקור, אז אני נחשב, אז אני גברי. והאיבר מין שאני מחוברת אליו עכשיו מספר לי על כאילו אהבה ללא תנאי ואהבה במקום המונח. גם כשאני מונח, לאהוב אותי, להעריך אותי, לראות אותי. והאמת היא שלמדתי קצת טנטרה בחיי, ויש אפילו איזה סלוגן על זה, שכאילו ללטף את כאילו ללטף את האיבר המונח. כן. אוקיי. תודה על הטיפ. אז תגידי, איך את עושה את זה מרחוק? זה הקסם במים. שכמו שאמרתי, המים הם גם, יש להם מסה, וגם ענן. והם גם באוויר. עכשיו למשל, אני בטבע, אני בכנרת, לא חדר ממוזב, והגוף שלי מתמלא לחוט. מים. כן. והאיכות הזאת של המים, אני יכולה להתחבר למים שקיימים בך מרחוק, כי הם לא, הם פסיכים. המים הם הדבר הכי סייקי שיש בכדור. פסיכים בלשון סייקיק, כאילו, כן. כן, אין בהם שום היגיון. וקודם כל זה גם נקרא הרגש הזולת, יש את זה, את המושג הזה בקבלה, שיש לנו את היכולת הזאת לפתח הרגשים כלפי האחר. ואני מתחברת אליך, ואני לא חייבת לראות אותך, אני לא חייבת לדעת את השם שלך, אני לא חייבת, אני פשוט מתחברת אליך. אתה יכול להגיד לי, תתחברי אל חברה שלי, תתחברי אל אמא שלי. ואני פשוט אתרכז באמא שלך, וארגיש אותה. ומה שיעלה, התחושות שיעלו, אני אשתף. ואתה תיווכח לגלות שמה שאני מרגישה כלפיה הוא מאוד מאוד מדויק. ומאוד מאוד נכון, ומאוד מאוד בלתי אמצעי. שהרגש הזולת, האחדות הזאת, שכל האנושות מתבקשת ממנה. אתה יודע, הייתה פה עכשיו לפני הטיפול שלך, טיפלתי בכנרת במישהי, והיא אמרה לי, תקשיבי, יש מלא גופי אור. למשל, יש איזה בית ספר, שהוא בית ספר אלטרנטיבי, אבל יש שם מלחמה. בית ספר מאוד טולרנטי ופתוח, וזה, ויש מלחמה. יש איזה קיבוץ, לא אציין את שמו, גם כן קהילה ממש טובה, וזה, וגם שם יש איזה שהן מחלוקות. ושאלה אותי, למה? דברי עם הגוף, למה? ואמרתי שאנחנו לא מפדים מקום לאחר. גם הבית ספר הפתוח הזה, הטולרנטי הזה, וגם כן. הקהילה המאממת הזאת, היא לא מפנה את מקומה, לקהילה אחרת. הקהילה האחרת שחיה בתוך הקהילה הטולרנטית, הקהילה, נגיד שיש שתי קהילות, אחת קהילה מצומצמת עם תודעה מצומצמת, ואחת קהילה רוחנית עם תודעה מתרחבת. הקהילה הרוחנית עם התודעה מתרחבת, כמו תופסת הרבה מקום, כי היא אור, כי היא אהבה, כי היא שמחה, כי היא כל הזה, ומרגיש שכאילו היא תופסת את המקום של הקהילה המצומצמת הזאת. ואז כאילו זה נכנס למקום של צוואר בקבוק, שכאילו אין מקום, יש לחץ ביציאה החוצה. אם נתחיל לפנות מקום לאחר, וככה אני מרגישה אותך. כן. אני מפנה לך מקום בתוכי. נהדר. אני פונה אליך ומפנה אליך מקום, ואז כשיש לך מקום אתה נוכח, ואני יכולה לדבר עם אתה, עם התא, היי תפה. על כל איבריך. על כל איבר ואיבר בך. מדהים. אז האם יש לך לסיום איזשהו מסר עבור הצופות של ללא צנזורה? לפנות מקום, להרגיש את האחר,
לדעת שבתוכי קיימת כל החוכמה. אתה יודע, אני התלמידה מאוד מאוד מסורה של מלא מורים בחיי, ואני מבינה ולומדת להבין יותר ויותר שכל החוכמה קיימת בתוכי, ושיש דרכים להקשיב לחוכמה שקיימת בי, ולקבל ממנה מידע יקר ערך, ולבחור את הדרך שבה אני רוצה ללכת, ולהבין שהדבר היחידי שיציב פה זה השינוי, וכדי ללכת בדרך הזו אני צריכה כל הזמן להיות, לבחור בי. כי רק אני ידע לדעת את התשובה, ורק אני ידע לדעת להשתלב בתנועה הזאת. אני כן אומרת להקשיב, וכן אומרת, עכשיו הבנתי שתדר שומן הגיע ל-190 הרץ, כשהוא יגיע ל-210 הרץ, אז ייווצר השינוי לא אנחנו מייחלים. כן. וזה שינוי של מימד 5, שזה מימד שמפנה מלא מקום לאחר, ומימד שהחוקים שהיו עד עכשיו, הדפוסים שניהלו אותנו עד עכשיו, המרחבים שבהם נאחזנו עד עכשיו כבר מתפוררים, ויש מרחבים חדשים שנפתחים כלפינו, ואנחנו רוצים לדעת אותם כל הזמן איזה מרחב נפתח לפנינו. ואנחנו נדע איזה מרחב נפתח לפנינו, ואיזה תנועה מתגלה, ומה זה מימד 5, ומה זה כל מה שבא אל פתחי, אנחנו נדע את זה, שאנחנו כל הזמן בהקשבה לגוף, כי הכל יכול לשקר. הכל יכול לשקר. נפלא, נפלא. הדבר היחיד שלא משקר לך, זה הגוף. מדהים. איזה מסר נפלא. הוא תמיד ידבר אמת. מסר נפלא ואמיתי ונכון וטהור וצודק. באמת היה נפלא ונהדר ומהנה לשמוע את מה שהיה לך להגיד בצורה מאוד ייחודית שלך. ועל כך, גילה אמיר, אני רוצה לומר לך, תודה רבה. באהבה גדולה. תודה לכם. בהצלחה בהמשך דרכך, ולכן צופות וצופים יקרים, התחברו לתאים שלכם, על האיברים שלכם בקרוביכם, מקרוב ומרחוק, העיקר שתהיו גיבורים מאושרים ומוצלחים, ותודה רבה שצפיתם וצפיתם, ולא צנזורה.